רוצה לאסוף כמה שיותר חיים, מידע, מינון. ברור לי שאני אשמע דברים שלא ידעתי, גם אם הם יהיו כואבים, וסביר להניח שהם יהיו כואבים. לא כל דבר שאינון עשה או חשב או... יכול להיות שלא כל יהיה לי נעים לשמוע. שכשאנחנו יושבים יחד עכשיו, זה חלק מהותי במסע. והיה לו איזה חלום שתלחין לו איזה שיר, ולא ידענו מה בדיוק הוא התכוון לאיזה שיר. קצת חזרנו לפרטיות שלו וחיפשנו במחברות. ככל שתהיה להם יותר מנגינות, אנחנו יותר נוכל להתחבר למילים. בידך את רוחי הפקיד, זוכר שאני עורך תמיד. יש פה כל התחבורה. מסוימים זה לא היה הקטע שלי. לנו כהורים, אני מרגיש שהוא ממש עשה בית ספר. זה רק בגלל שבאמת לא היה, לא היה שגרתי, לא היה בטלם, וכל פעם פתרנו בעיה ונוצרה בעיה חדשה. ואני חושב שהילד שהכי השפיע עלינו כהורים ויצר בנו שינויים, זה היה ינון. אני חינכתי את אבא ואמא. אני מבין כאילו הוא סלל לנו את הדרך, כאילו. לימד אתכם להיות הורים. אתם עוד תגידו לי תודה על כל מה שעשיתי בשבילכם. ככה הוא אמר? אתם לא תצטרכו להילחם על כל מה שאני נלחמתי, זה היה גם בשבילכם. ככה. עם כל הכבוד לכל הבעיות שאינון עשה, עדיין אבא לא לקח את כלי העבודה שלו, נעל אותם במחסן, לקח את המפתח, החביא וזה, זה עדיין היה נגיש. הוא היה יכול לנסות, וזה נתן לו המון. ברור לי שאם יהיה לי ילד שאני אזהה שהוא קצת כמו אינון, אז היום זה יהיה לי יותר ברור איך הייתי רוצה להתייחס אליו. כמו שהייתי קטן, אז לא היה לי ברור איך להתמודד עם אח כזה מציק, אבל... אבל ברור שאם היום יהיה לי ילד כזה שאני אראה שהוא כל כך אנרגטי כמו אינון, אז אני אבין שזה דבר שהוא טוב ולא רע. הרגשתי שאני לא יכול לדבר איתו מילה, אם אני אדבר מילה, התפרצו כעסים. ועד ש... כמובן, הכל עם חווה, והיינו הולכים ליועצים ומתייעצים, ועד שלא הבנתי שמשהו בי צריך להשתנות, משהו בי צריך להכיל, משהו בי צריך להיות מקרב, אוהב. בעל אמונה נדיר. גם זה שהיינו מעשנים בשבת, זה היה חלק מהמסע שלנו להתקרב להשם. כאילו, הדרישה הזאת לאמת, היא הייתה בכל מקום, כאילו, לברר את הנקודה עד תומה, כאילו. אצלנו, בדור שלנו, זה לא עבד ככה. אם קיבלת על עצמך, קיבלת הכל. לעשן בשבת או לנסוע בשבת, זה לא מתיישר עם הדרך, זה כאילו, אנחנו מרובעים. ואני עוד לא מבינה מספיק את הנקודה הזאת, את האפשרות הזאת, את איך זה מסתדר ביחד. בדרך כלל זה היה מתחיל משבת אחרי הצהריים, נפגשים, יושבים, אוכלים סעודה שלישית, שרים, הבדלה, מוציאים את הגיטרות, נגנים. ומתישהו פותחים איזה ספר ומתחילים לקרוא, מישהו היה קורא ועוצרים ושואלים ולא מבינים וכן מבינים תשמע, זה היה לימודים חזקים, באמת, תרוממות. אני זוכר כמה פעמים שתוך כדי לימוד תורה היו יורדות לי דמעות ממש,
מאמונה, מהתחזקות כזאת מים רבים. לא יוכלו לחבות את האהבה ונהרות לא ישטפוה. אם ייתן איש את קולון ביתו באהבה. פעמיים בחודש האחרון לפני שהוא נהרג, הוא היה בת התיקון שלי כבר אמרתי. כן, הוא אמר לי זה גם... אני מוכן לבורא עולם. הכוונה שלו הייתה שאם בורא עולם יחליט לקחת אותי עכשיו, אז אני יודע שאני נקי. אז אם האל רוצה אותי עכשיו, זה מושלמם. את התיקון שלי עשיתי עכשיו, אני